כבר 10 ימים ו10 לילות שאוכבת אני בבית כפרות ואיתן למעט אחת שוב מסכן הפכה למפריע וחפים את המת אותם השנים תקימו בית משלוחה ילדים בצלום מוגנים כל 4 שנים תצביר מוכרת ששם שיכולו זור אחרי 5 שנים אל תתגלו ולכו לצבא עם הגול משמעת והקרבה יעמידו אותם עם הגב יקיר המדינה לך היא כבר לא תחזיר וכאן למד לך שוב לשקד אחר למוכרי המחפים את המיל עוד כמה שנים תקימו בית משלוחה ילדים וזה לא מוכנים כל 4 שנים תסביר מכאן שם שיכול לצור אחרי 5 השנים אל תתגלו ולכו לצבא עם התול יכולת והצבא יעמידו אותם עם הקו הכיר המדינה לך היא כבר לא תחזיר אני שמעת אותם מדברים אני שמעת אותם מתפשטים אני שומעת אותם שיקורים, אני שומעת אותם גומרים, אני שומעת אותם מחוקקים, אני שומעת אותם מפקדים, אני שומעת אותם יורים, אני שומעת אותם מתים גם ליסנות! בבית כפרות, וכאן למד לך שוב ושוב